מוריי רבותיי, אנחנו נמצאים לפני גאולת פסח, אבל עם ישראל צריך את הגאולה הפרטית שלו, שקשורה מאוד חזק למכות שצריך לתת לאותם שונאי ישראל. ומכיוון שכל דבר נמשך מהתורה, ומכיוון שזה זמן שהמצרים קיבלו מכות, והימים האלה נזכרים ונעשים, על ידי שהם נזכרים הם נעשים. אז אני רוצה לדבר קצת ברשותכם, גם כהכנה לחג הפסח, על עשרת המכות שקיבלו המצרים. וכשמשה רבינו איים על פרעו, אז האיום שלו, כך כותב הירושלמי במסכת פסחים, האיום שלו היה תמיד איום שקט, הוא דיבר בשקט. אבל היה הקול שלו הולך ומתפשט בכל ארץ מצרים. צה הקדוש ברוך הוא מופת שבכל ארץ מצרים שמעו איך משה רבינו מאיים על פרעה, הולכת לבוא מכת דם, הולכת לבוא מכת צפרדע וכולו וכולו, כדי שכולם ידעו מהעניין. אז כדי שדבר יתפשט בצורה כזאת, אפילו שמדברים בשקט, זה אך ורק בכוח אינסופי, בכוח אלוקי. וכדי שהכוח האלוקי הזה יתגלה, צריכים להיות בטלים. היה חסיד גדול ששמו היה רבי פרץ חן, ורבי פרץ חן היה חסיד, אבל היה לו אח שעדיין היה רק מתקרב לחסידות, קראו לו רבי מאיר שמחה חן. רבי מאיר שמחה עשה פעם לרבי הצמח צדק דבר מאוד מאוד חשוב ויקר בעיני הצמח צדק. אז הצמח צדק אמר שאני רוצה לתת לך מתנה. מה המתנה שהוא נתן לו? אני אלמד איתך טניה. אז כל יום בבוקר הוא קבע לו זמן שהוא יבוא וילמד איתו טניה. אבל הוא הגיע לשיעור והוא לא היה כזה חסיד חם, הוא לא היה היסח חוסיד, הוא לא היה חסיד חם, והוא פתח לו את הטניה, וזה היה רק לקרוא. קוראים כל יום בערך פרק במהירות, וכשהגיע לפרק י"ב כבר נגמר לו האוויר, כאילו, אומר, אני כל פעם בא, אני לא מבין מה התועלת לשבת איתו בשיעור טניה כזה, רק לקרוא גם אני יודע, כמו שאומרים, אז אני לא צריך אותו, והוא הפסיק לבוא. שאל הצמח צדק, למה הוא הפסיק לבוא? אמרו לו, בגלל שהוא לא מוצא טעם בשיעור הזה, זה לא, אין פה משהו סמיך, אין פה משהו עם ביורים, איזה משהו מרתק, משהו מעניין. אז הצמח צדק אמר, חבל, חבל, חבל. אני רציתי לתת לו מתנה, ללמוד איתו את ספר התניה, כמו שלמדתי הסבא שלי, האדמור הזקן. האדמור הזקן למד עם הצמח צדק תניה, אז השלב הראשון זה היה רק האותיות. עבר איתי על כל התניה באותיות. השלב השני זה שהוא חזר עליו והתחיל לתת ביורים. ואני רציתי לסיים איתו, ואחר כך להתחיל את הביורים, אבל הוא נתקע בפרק י"ב, כי זה לא התאים לו, כי זה רק לקרוא, זה לא מעניין, אז כאילו זה לא משך אותו. אז אני קודם לומד מזה מסר, שאתה צריך להיות כלי לאלוקות. וכדי להיות כלי לאלוקות, אתה צריך להיות בביטול. אם אתה עסוק כל הזמן בבחינה, אתה בוחן, אתה כל הזמן, יש אנשים שהם כל הזמן בבית המשפט, הם בגץ, הם כל הזמן שופטים את מה שעומד לפניהם. הוא בסדר, הוא לא בסדר, הוא נורמלי, הוא לא נורמלי, הוא יציב, הוא לא יציב, מתחבר לי, מדבר אליי, לא מדבר אליי, וכולו וכולו, כל הזמן הם שופטים. אני אומר להם, זה כמו הם דוקטור מנגלה, להבדיל, כן? דוקטור מנגלה, כשהגיעו רכבות בשואה, אז הוא היה עומד ואומר, אלה ימינה, אלה שמאלה, הם כל הזמן שופטים, מי לחיים, מי למוות, מי לחיים, מי למוות, מי לחיים, מי למוות, מי צודק, מי לא צודק. אז אני אומר לאנשים, תפסיקו להיות דוקטור מנגלה. מי ביקש מכם לסווג את כל בני האדם, האם אתה כזה או אתה כזה? אם אתה תהיה פשוט, אם אתה תהיה תמים, אתה תהיה כלי לאלוקות, תהיה כלי לכוחות אינסופיים שהקדוש ברוך הוא נתן בעולם, ואז תהיה לך סייעתא דשמיא, ואז הקול האלוקי יעבור בכל ארץ מצרים, הוא יעבור את כל המיצרים ואת כל הגבולים ואת כל הקשיים הוא יעבור, אבל בשביל זה אתה צריך להיות כלי.
הרבי, אחד הדברים, הייתי אומר, אפילו הרוחניים הלא מובנים לאנשים כערכנו, היה שהוא פרסם את המכתבים הכלליים שהוא היה כותב בעיתונות, בידיעות, במעריב, היה מתפרסם המכתב עם כל המראה מקומות. עכשיו, המכתב היה נכתב לפעמים ביידיש, במקור ביידיש, הם מתרגמים אותו לעברית. אז המתרגם פעם חשב, המכתב מלא ראשי תיבות. נו, בן אדם שקורא מעריב, הסתדר עם כל הראשי תיבות שנמצאים שם במכתב הכללי. הוא אמר, יותר טוב היה, אם אני כבר מתרגם אותו לעברית, שאני אפתח גם את כל הראשי תיבות. אז הביאו לרבי אחרי כל העריכה שהוא עשה והפתיחה של הראשי תיבות, הביאו לו לקרוא את המכתב. אז הוא החזיר את כל הראשי תיבות חזרה, ואותו בן אדם לא הבין את זה, עד שיום אחד הוא פגש איזה שמאלני כבד, כמו שאומרים, שאמר לו, אתה חבדניק? הרבי שלך, והתחיל לדבר על הרבי, כל מיני דברים, איך אומרים? שיהיה בריא, כמו שאומרים, רפואה שלמה. לא מתאים לו הדעות של הרבי בעניין שלמות הארץ וזה. אומר, אבל אתה יודע ממה אני מוקסם? מהמכתבים שלו בעיתון. אומר, למה? הוא אומר, יש שם ראשי תיבות, כמה שאני אינטליגנצי לא מצליח להבין. אז אותו אמר, אחד אמר, אני הבנתי, אולי בגלל זה הרבי דאג שהראשי תיבות יישארו כדי לגרום איזה ביטול בלשון של החסידים, איזה ביטוש, לעשות לו איזה ביטוש לאותו בן אדם, להוריד אותו. במילים אחרות, כשאתה רואה את המכתב הכללי של אלוקים לחיים, ויש שם ראשי תיבות, יש שם דברים שאתה לא מבין, אז תהיה בביטול. ותגיד, זה צריך להישאר ככה, עם הראשי תיבות, עם הגרשאים למעלה, עם הדברים המובנים יותר והמובנים פחות. אני לא יודע לפענח את זה, אבל יש פה איזה סוד, יש פה איזשהו עניין. הבן אדם חייב להפנים את המסר הזה, ואז, כמו שאמרתי קודם, הקול של הקדוש ברוך הוא עובר את כל העלמות ואת כל ההסתרים. מכת דם. מכת דם הייתה מיוחדת, שגם אחרי שהסתיימה המכה, עדיין המים של המצרים היו מסריחים. המים הבאישו, ובעוד זמן ארוך הם עוד היו צריכים לשתות ממימי בורות, והם לא יכלו לשתות מהנילוס, והסיבה למכת דם זה היה מידה כנגד מידה, משום שכתוצאה מהפחד, הפחד הגדול, של, ה, של, של, של בנות ישראל, אז ידוע שפחד מצמת, אז זה גרם שיצמת את הדם שלהם, וככה זה גרם לפחות פריה ורבייה, שיהיה פחות ילדים, והקדוש ברוך הוא אמר, אתם גרמתם את זה, אני אגרום לכם שיהיה לכם דם במקום, בגלל שאתם עשיתם להם. דרך אגב, מה שקורה עכשיו במלחמה הזאת זה גם כן ככה, לפחות הסיפורים שמגיעים לרבנים, אז אני אומר לכם, המון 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 נשים, רחמנה לצלן, שהשם ישמור אותם, אבל מפילות את ילדיהם מרוב הפחד המתמיד הזה. המון המון נשים, העוברים מתים ברמות שהם לא לפי האחוזים הנורמטיביים בתקופה הזאת, כיוון שנמצאים יותר בחרדה ובפחדים ובחדשות ובכל מיני דברים כאלה. אז אתה רואה שהמצרים, אתה רואה שלמצרים של הדור, יש להם גם כן את אותה בעיה, את אותו עניין של הקושי הזה שהם עושים לך, וצריך לעשות מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא להם גם כן. צריך להפחית אותם גם כן, שיהיה להם מידה כנגד מידה. האדם צריך לדעת שכל דבר בעולם הזה זה מידה כנגד מידה. היה אחד מגדולי החסידות, קראו אותו רבי שלמה מרדומסק. אחד מהחסידים שלו עשה שידוך לבת שלו. אחרי שהוא עשה את השידוך, פתאום אשתו אומרת, לא רוצה את השידוך הזה. אז הוא לא יודע מה לעשות. מה, אשתו רוצה לבטל את השידוך, והוא רוצה שהשידוך יישאר. אז הוא בא עם אשתו ביחד לרבי. הוא מגיע, היא אומרת, אני לא רוצה. הוא אומר, תראה, אני רוצה לספר לך משהו אישי, לא ספרתי את זה אף פעם. כשאני הייתי חתן, אז החמתי לעתיד, אחרי שעשו את השידוך, היא אמרה שהיא לא רוצה אותי. החמות אמרה שהיא לא רוצה אותו. וכיוון שכך, היא אמרה שהיא רוצה לבטל את השידוך, היא הייתה כל כך תקיפה בדעתה, שהיא אמרה שהיא מוכנה למות ולא להיות בחתונה כזאת.
כיוון שהיא אמרה את המשפט הזה, כך הוא מספר, כיוון שהיא אמרה את המשפט הזה, אחר כך היא התפשרה, היא הסכימה, והיא התכוננה לחתונה, והיא עשתה את כל ההכנות, וכשהיא גמרה את כל ההכנות היא מתה, והיא לא הייתה בחתונה. היא שמעה את זה, נכנסה לפחד. הוא הבינה, לא סתם הוא מספר את זה, זה עלול, עלול. בסדר, בסדר, אני מסכימה, הכל בסדר, וזה המשיכה. אצל הרבים, הוא לא דיבר בגבורות כאלה, אבל היה איזה בחור אחד מסתמר שהפך להיות חבדניק, הציעו לו שידוך, אבל לכל הצרות, זו הייתה בחורה ממש צדיקה, אבל לגמרי, לגמרי, לגמרי לא מיוחסת. אני חושב אפילו, לא רק שהיא לא הייתה מיוחסת, אני חושב היא הייתה בעלת תשובה בכלל. אבל הוא יצא איתה והסתדרו, וזה היה מוצחן בעיניו, מוצחן בעיניה, וכמו שאומרים, למה לא? אבל אמא שלו שמעה שלכל הצרות, הוא גם נעשה חבדניק וגם הוא הולך עכשיו להתחתן עם איזה מישהי כזאת, ואצל חסידי פולין, הנושא של ייחוס זה משהו, לא אכפת להם הקרן, לא משנה מי זה הבחור, מי זה הבחורה, אבל אם הוא הבן של, זה הכי חשוב, זה אצלהם הכי חשוב, זה א' ב' שלהם, ככה זה. אז היא התחילה לעשות בלגנים, והיא אמרה שהיא תבוא והיא תרעיד את 770 והיא תצעק וזה וזה, ובסוף היא נכנסה לרבי ליחידות, והרבי אמר לה, תראי, אני שמעתי שאת לא מרוצה מהשידוך, אז אני הלכתי לבדוק, עליתי לשמיים, והוא אף פעם לא דיבר כך, הוא אומר, עליתי לשמיים ופתחתי את הספרים של כל הבנות, וראיתי שזו בחורה טובה, כתוב עליה שהיא בחורה טובה ושהיא בסדר. אז אחרי שהיא שמעה שהוא אמר שהיא ראה בספרים למעלה, היא אמרה אחת כזה שיכול לעלות למעלה ולסדרות בספרים, היא מפחדת להתעסק איתו. אז אצל הרבי זה לא היה בהפחדות, איך אומרים, אחת דתו להמית, אם לא תביני, אז יהיה טיפול נמרץ. אבל המסר היה מסר. בן אדם צריך לדעת שגם כשהוא יהודי וגם כשהוא שומר מצוות צריך לשמור על הפה שלו, ומידה כנגד מידה, ואם אתה קשוח יהיו קשוחים איתך. אחד מהחסידים של האדמור הזקן, אני חושב שזה היה רבי יצחק אייזיק מאומיל, אחד מהאור זלמן זזמר, היה מהחסידים הגדולים של האדמור הזקן, והיה איש תקיף מאוד, איש חזק מאוד. אמר לו האדמור הזקן, החיים שלך קשים כי אתה קשה לאנשים אחרים. זה משפט מאוד מאוד חריף. הוא לא היה איש קשה כי הוא היה חזק, היה רשע. הוא היה איש קשה כי הוא היה איש עקרוני, היה לו את הדעות. הוא אומר, אתה לא מעביר, כמו שאומרים, אתה לא מוכל, אז בשמיים לא מעבירים לך, תשחרר, ישחררו לך. האדם צריך לדעת, מידה כנגד מידה, זה לא רק למצרים במצרים, אלא זה גם פה למטה. נעבור למכת צפרדע, כמה מילים. קודם כל, הריח מהצפרדעים, כמו שכתוב בפסוק במפורש, היה ריח מאוד גדול. כל אחד מהמצרים, כתוב הבעל הטורים כותב שכל אחד מהמצרים היה צריך לאסוף 1,000 ליטר של צפרדעים מתים, לסלק מהחצרות, מדובר פה בכמות גדולה, והמצרים ניזוקו מהריח הרע של הצפרדעים, כך כותב מדרש הגדול, הם ניזוקו מהריח הרע של הצפרדעים עוד יותר מאשר מה שעשו להם הצפרדעים שנכנסו בגופם. היה איזה, אני אומר בדיחותה קצת, בכל זאת אנחנו בחודש אדר, בתחילת המלחמה התקשר אליי איזה יהודי, אמר לי, ששאל אותי האם כשחיילים מתפללים, אבל הם באזור של יד גופות של מחבלים, בתחילת המלחמה שאספו את הגופות של המחבלים, שמו אותם בערימות, והם הסריחו, והחיילים עמדו שם בכניסה, לקראת כניסה לעזה, והם שאלו אם אפשר להתפלל או לא. אז הוא שאל אותי אם אפשר להתפלל עם הריח הרע של הגופות של המחבלים. אז אני עניתי לו שלא, זה לא אפשר להתפלל ככה. אז הוא שלח לי, הוא אומר לי, לא, היה איזה רב אחד אמר שאפשר, הוא שלח תשובה של רבי חיים ויטל. רבי חיים ויטל יש לו גם שוט של ניגלה. ובשוט תשובה ארוכה קראתי אותה, שהוא רוצה להגיד שכל מה שחזל אסרו זה רק צועה.
חוץ מכבודכם. אבל אם זה ריחות אחרים, הם לא בגדר של האיסור. אמרת לו, תאמין לי, במחבל כזה יש גם צועה בפנים, זה הכל. אל תדאג, זה בסדר. אז צריך ללכת להתפלל במקום אחר, אל תדאג. לא, לא, לא שם. אז מערי אחרה, המצרים ניזוקו וניזוקו הרבה. מה הסיבה שבאו אליהם הצפרדעים? אז קודם כל, בגלל שהם ביטלו את בני ישראל מפריה ורבייה, כותב מדרש רבה שהצפרדעים סירסו אותם, עשו להם שהם לא יוכלו להוליד. בנוסף לזה, כשעם ישראל היה עובד במשך כל היום, לא היו נותנים להם ללכת לשירותים. דרך אגב, זה חזר על עצמו גם בשואה. בשואה, אנחנו צריכים לדעת, כשאנחנו מדברים רע על מה שעשו לנו, זה מעורר כתרוג על האויבים. אז תסלחו לי, אפילו שאתם עם אוכל, לא היו נותנים להם ללכת לשירותים, היו צריכים לעשות במשך היום, אחר כך זה היה קופה, כי הם היו עובדים בקור, והיו צריכים לגרד את זה, וזה היה פוצע אותם. זה מה שעשו לנו אז במצרים, זה מה שעשו לנו בזמן הזה. והסיבה שהם לא נתנו לבני ישראל ללכת לשירותים, גרמה שהקדוש ברוך הוא ישלח את הצפרדעים, שהם ייכנסו להם במעיים, ויתלשו להם את המעיים, וייצרו להם את הקרקשתה ואת הזה, בגלל שהם הציקו ליהודים, אז גם להם באותה מידה. הצפרדעים, זה הייתה מכה שהיא נוצרה בשביל להקות את המצרים. לעומת מכת ערוב למשל, שזה פשוט הקדוש ברוך הוא אסף עריות שכבר קיימים, דובים שכבר קיימים, תנינים שכבר קיימים, ולכן כאשר נסתיימה מכת ערוב, הם פשוט חזרו למקומותיהם, אבל הם לא התבטלו. ואילו בצפרדעים הם מתו, כי הם נוצרו רק בשביל הנס, רק בשביל המכה. אז ברגע שנגמרה המכה, נגמר הנס, כבר לא היה להם סיבה לחיות. אני רוצה ללמוד מזה מסר חשוב, שאנחנו צריכים לדעת שכשעושים נס בשמיים, הקדוש ברוך הוא עושה נס, זה תמיד צריך להיות כשצריך את הנס. אבל רגע לפני שצריך את הנס לא, ולמדנו את זה, אני אספר קודם סיפור, אבל אחר כך גם מקור בתורה לסיפור הזה. החתם סופר היה נשוי פעמיים. היה נשוי עד גיל 52 עם אישה צדקנית שלא יולדה לו ילדים. בגיל 52 היא נפטרה, הוא התאלמן, ואז הוא התחתן עם הבת של רבי עקיבא איגר, והיא ילדה לו 4 בנים ו7 בנות. ורבי עקיבא איגר הזה, החתם סופר הזה, הבן הגדול שלו היה חריף בצורה לא נורמלית, עד כדי כך שאבא שלו היה אומר שאני לומד איתו מבייש אותי, הוא תופס אותי בחוסר דיוק בכל מיני דברים, אני ממש מתבייש לידו. והילד הזה שהיה מסוס עיניו של האבא, חלה במחלה קשה, וממש בא כמעט כפסע בינו ובין המוות. ואבא שלו עומד לידו, ואז שהוא הגיע ממש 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 לזה, הוא נשא תפילה וביקש מהקדוש ברוך הוא נס, והילד עברי. שאלו אותו, למה אתה עשית ככה? אז הוא אמר, כלל, כשאתה יכול לעשות משהו בדרך הטבע, אל תבקש מהקדוש ברוך הוא ניסים. כל זמן שזה יכול להיות בדרך הטבע, בלי ניסים. ברגע שאין ברירה, תבקש נס. ואני עשיתי ככה, שאלו אותו, מאיפה למדת את זה? הוא אומר, זה כתוב במדרש. כתוב, אז ישיר משה, וכתוב, אז יבדיל משה את ערי מקלט. אומר המדרש, למה אז? מה הקשר בין ערי מקלט לשירה של אז ישיר משה? יש אותה מילה פה, אותו עניין. אומר המדרש, כשמשה רבינו הרג את המצרי, הוא ברח. הוא ברח, הוא לא נשאר, הוא לא עשה איזה אות, הרי הוא הרג את המצרי בשם המפורש. אז למה הוא לא עשה איזה שם המפורש לעשות את עצמו רואה ואינו נראה ולהעלים את עצמו ושלא יהרגו אותו וזה, למה הוא ברח? כי משה רבינו אז עשה את השיקול שכל דבר שאני יכול לעשות בדרך הטבע, אני צריך לעשות בדרך הטבע. אני יכול לברוח להציל את עצמי, אני אברח ואציל את עצמי, אני לא אעשה אופן ניסי. אז לכן אמר הקדוש ברוך הוא, אמר משה רבינו, אמר החתם סופר, סליחה, שמכאן אני למדתי שכל זמן שאפשר לעשות בדרך הטבע, אני עושה בדרך הטבע. אני חוזר חזרה למכה הזאת, למכות בכלל, שכל דבר שאפשר לעשות בדרך הטבע, אם אפשר להביא ערוב בדרך הטבע, נביא אותו בדרך הטבע. ואז שאנחנו נסלק אותו, אנחנו לא נמית אותו, לא נעשה מופת לסלק אותו, שיחזור חזרה למקומו. מה שאי אפשר בדרך הטבע, כי הצפרדעים באו בדרך של נס, אז אנחנו נסלק אותם גם כן בדרך של נס. מכת קינים. המכה של הקינים הייתה מיוחדת, שהיא לא שרה מהמצרים שבאותו דור עד יום מותם.
המכה הזאת באה לבזות אותם, קינים זה ביזוי, בן אדם שיש לו קינים, ילד שמוצאים לו קינים בגן, שולחים אותו הביתה, זה מכה בזויה, אז זה נשאר להם, כך כותב המלבים, זה נשאר לכל החיים שלהם, לא עזב אותם עד הסוף. המכה הזאת באה להם מידה כנגד מידה, משום שהם לא נתנו לבני ישראל להתקלח. עם ישראל היה עובד בשדות, ביחד באדמה עם האפר, ויש שם כל מיני תולעים וכל מיני זה, והם היו מגרדים ומגרדים ועוד זהה, ומהזהה והגירודים האלה נוצרו קינים והרבה קינים, והם לא נתנו להם להתרחץ, אז אמרו להם יבואו קינים כדי שזה יהיה מידה כנגד מידה. ועוד דבר, מפני שהם ביטלו את בני ישראל מפריה ורבייה, וגם הקינים נוצרות ללא פריה ורבייה. אנחנו רואים כמה רשעות, כמה חוצפה הייתה להם. מה אנחנו יכולים ללמוד מזה? לא להיות חצופים. מספרים על שני גדולי ישראל, רבי עקיבא איגר ורבי יעקב משה מליסה, שהיה בעל החוות דעת על יורה דעה, נתיבות המשפט, בחושן משפט, שני גדולי ישראל. הם הלכו ביחד ודיברו בדברי תורה, והיו שבו שם כמה, מה שנקרא היום קוראים אותם שבבניקים, כאילו ישבו על הספסל, ועוברים גדולי ישראל, והם הם, הם עם הגרעינים שלהם וזה, ולא לא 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 קמים, לא זה. אז החוות דעת מאוד נעלב, אז הוא אמר לרבי עקיבא איגר, אתה רואה, אנחנו בדור של משיח, שכתוב שנערים פני זקנים ילבינו, תראה מה זה. אמר לו רבי עקיבא איגר, והוא צדק רבי עקיבא איגר, הוא אמר לא נכון, הפירוש של נערים פני זקנים ילבינו זה הפוך, זה שאנחנו נשב על הספסל, אנחנו המבוגרים נשב על הספסל, יעברו ילדים והם יתפלאו למה אנחנו לא קמים לכבודם, והם, איך אומרים, יגידו כמה אנחנו חצופים. אני רוצה לומר לכם, ברוך השם אנחנו שם כבר. זאת אומרת, המצב היום זה שהמורים לא רוצים להיות מורים בבית הספר. אתם יודעים את זה? יש מחסור במורים. לא רוצים להיות מורים. למה? הם חוטפים מהילדים, לא יכולים שום דבר להגיד להם. ההורים נותנים להם מהצד הזה, הילדים מהצד הזה, והם מיעוט נרדף. למה? הילדים הם בראש. זה מצב לא כל כך, מצב לא תקין. אז זה החוצפה, ואנחנו צריכים את החוצפה הזאת למגר בתוכנו. דוגמה נוספת, מספרים על אחד הצדיקים שנסע לרבו, עוד שהוא היה צעיר, הוא נסע ביחד עם חבר, וירד גשם חזק, גשם זילפות. והגשם הזילפות הזה לא נתן להם מנוחה, לא יכלו להמשיך בדרך יותר. אז הם חיפשו בית להיכנס. אבל לא היה שום יהודי בסביבה. אז היה איזשהו גוי אחד, שהגוי הזה נתן להם להיכנס, עד שהגשם הפסיק, נתן להם להתחמם, לייבש את הבגדים, אפילו נתן להם משהו לשתות. אחרי שהם המשיכו את הדרך, אז החבר אומר לאותו צדיק, אותו צדיק שהיה עדיין צעיר, אומר לו, איזה גוי טוב זה, זה גוי טוב, תראה, הוא עשה, אבל זה גוי רשע, אומר, זה גוי טוב, זה גוי רשע, זה גוי טוב. בקיצור, ממשיכים בוויכוח הזה, עד שמגיעים לרבי שלהם. כשמגיעים לרבי שלהם, אומר, תגיד, מה התווכחתם בדרך? הוא אומר, אני אמרתי שהגוי הוא טוב, הוא עשה מעשים טובים, הוא הציל אותנו, זה. והוא אמר שהגוי רשע. אז שואל הצדיק, מה עשה לכם הגוי? נתן לכם לאכול, לשתות, הכניס אתכם הביתה. אז הוא שואל, למה אמרת עליו שהוא גוי רשע? אומר, אני אגיד לכם למה. הוא גוי משונה. כתוב על החי שעשיו שונא את יעקב. הגוי הזה לא התנהג ככה, הוא משונה, הוא מוזר. אז אני, מה אתה רוצה שאני אגיד? הוא לא נורמלי הגוי הזה. לימים, אותו אחד הפך להיות אדמור מפורסם, צדיק מפורסם, וזה היה בדיוק פרשת בלק, ולא היה כהן בבית הכנסת. אז העלו איזה יהודי פשוט שהוא יעלה במקום כהן. אחרי שהוא גמר את העלייה, ניגש אליו הצדיק, אומר, תגיד לי, אתה יכול להסביר לי איך יכול להיות פרשה בתורה קרויה על שם רשע כזה בלק? פרשה שלמה בתורה קרויה על השם שלו? ובכלל, למה הוא שלח לקלל את עם ישראל? הרי כתוב במפורש, אל תצר את מואב. והוא ידע מה כתוב בתורה, שאסור לנו לעצר את מואב. אז למה הוא רצה לקלל אותנו? מה עשינו לו? אז היהודי הפשוט הזה לא ידע מה לענות. אז אמר לו, אדמור, אני אגיד לך. יש הלכה שעשיו שונא את יעקב. זה לא משנה כעת מה אתה תעשה. לכאן או לכאן, יהיה אותו דבר. בכל מקרה, יישאר אותו דבר. אז בלק, הוא פשוט קיים את ההלכה.
למה אנחנו קראנו לו פרשה על שמו? כיוון שהוא קיים את ההלכה, הוא היה גוי נורמלי, הוא עשה מה שהוא צריך לעשות. אני רוצה לומר לכם שהגמרא במסכת מגילה אומרת שכשהחשברוש שמע שהרגו 500 איש בשושן, הוא נורא כעס, הוא רצה למחות. זה מזכיר לכם מישהו ששמע שהרגו אנשים, אז הוא רצה למחות, אז הוא מוחה. אז בא מלאך והשתיק אותו, אז הוא לא אמר שום דבר. ללמדך שהגויים נשארים גויים, זה לא יעזור שום דבר. הגויים יונקים מעשיו הרשע. עשיו הוא אדום. אדום זה הנצרות. הנצרות נקראת דת האהבה והרחמים. אין להם ערכים, הערכים שלהם זה תרחם על המסכן. אז כשאנחנו היינו בשמחת תורה מסכנים בעיניהם, הם ריחמו עלינו. עכשיו שהם נראים בעיניהם מסכנים, אז הם מרחמים עליהם. התפקיד שלנו זה לדעת דבר אחד, הגוי הוא גוי. אמר את זה בן גוריון, ולא הייתי מזכיר אותו, בטח לא בבית כנסת, אבל כיוון שהרבי חזר את זה בשמו, אז אני חוזר את זה בשמו גם כן. אמר בן גוריון, לא כל כך משנה מה יאמרו הגויים, משנה מה יעשו היהודים. וזה אולי סוף סוף אנחנו נבין את זה, שזה בכלל כל הקשקשת וכל הדיבורים שמסביב הם בכלל בכלל לא מעניינים, הם בכלל בכלל לא קובעים. מה שקובע זה אתה, ושתהיה ישר עם הקדוש ברוך הוא, עם האמת של הקדוש ברוך הוא, תלך איתה עד הסוף, אז יהיה לך סייעתא דשמיא. מכת הרוב, המכה הזאת, הרוב זה מלשון עורב. בילקוט שמעוני כתוב שהיו עורבים באים על המצרים, שגעים אותם. אתם יצא לכם פעם לראות עורב רודף אחרי בן אדם? עורב, אם נגעת לו ב... כן, חבל על הזמן, הוא יכול לחכות לבן אדם, הוא יצא מהבית, כל הלהקה עליו מנקרת אותו. ככה עשו למצרים, והמכה הזאת באה למצרים מכיוון שהם רצו להרבב את היהודים עם הגויים. הם רצו להרבב את היהודים עם הגויים, זאת אומרת, כל הבן הילוד היאור תשליחו וכל הבת תחיון. אנחנו נערבב את הבנות עם המצרים, נכניס אותם ביחד. והם לא הניחו לבני ישראל למול במצרים כדי שהם יהיו כמו הגויים. אז דבר ראשון, בדקות, כשאנחנו רוצים לתקן את הנושא של הרוב, זה לא להתערבב עם הגויים, אבל יש לא להתערבב בנישואי תערובת, זה לא מה שאנחנו לא אוחזים שם, אבל יש לא להתערבב בדעות הגויים. דעות הגויים זה דעות שיכולות להיכנס אפילו בלי כוונה בתוך התורה, בתוך החשיבה, בתוך ההסתכלות, השקפה, דעות הגויים. אני אתן דוגמה. הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, איוב לא היה ולא נברא אלא משל היה. יש הבדל איך פירשו את זה אנשים שהיו קשורים לתורת הקבלה והסוד לבין אנשים שהיו קשורים יותר לחוכמות הגויים. אלה שהיו שייכים לחוכמות הגויים אמרו, איוב באמת לא היה ולא נברא. אז מה זה כל הספר הזה? יש שם ספר עם חברים ועם נחמות ועם דברים ועם ויכוחים ועם דיונים. הכל זה משלים, זה הכל אילו היה קורה, זה לא משהו אמיתי. היהדות לא מקבלת את זה. זאת אומרת, האלה שהיו קרובים לתורת הסוד, לתורת הפנימיות, היא אמרה, איוב היה ונברא. זה דבר גשמי. אז מה הפירוש שהוא היה רק משל? איוב היה כזה חסיד שהוא חי את כל הקושי שיש לו בחיים, לא היה ולא נברא. מה אתה חושב שהקושי הזה הוא בשבילי? לא. הקושי הזה נתן לי האלוקים כדי שכשיהיה מישהו אחר שיהיה לו גם כן קושי כזה, אני אוכל לחזק אותו ולתת לו דוגמה ממה שאני חוויתי. אני לא חי פה בשביל עצמי, אני חי פה כדי להיות נמשל למישהו אחר. אני לא הסיפור, אני לא המטרה. המטרה היא כדי להועיל לעולמו של הקדוש ברוך הוא ביתר שאת. זה נקרא אדם שחי רוחניות נכונה. אבל יש בתוך הרוחניות הנכונה דרגה גבוהה יותר. היה רב חסידי של העיר קרמנצ'וק, זה היה רב ברוסיה, קראו אותו הרב
רפאלוביץ', זה היה שם המשפחה שלו, הרב רפאלוביץ', השם הפרטי שלו היה הרב יצחק יואל. הוא היה חסיד, חסיד של הרבי מהרש. יום אחד הוא שם לב שהצרות מגיעות עליו בצרורות. אשתו מעוברת והרופאים אומרים שהעובר מת וצריך לעשות ניתוח להוציא אותו. בדיוק מגיעה איזושהי תביעה בבית המשפט, ולכל הצרות איזה מריבה ואיזה זה ואיזה זה, והוא רואה שזה לא מפסיק. אז הוא נסע לרבי מהרש, הוא נכנס ליחידות, אומר לו הרבי מהרש, מסתכל עליו ככה, והוא כל כולו בצרות שלו, תקשיבו טוב. אומר לו הרבי מהרש, אתה הולך להיות פה בשבת? אז הוא אומר, הוא הבין שאם הרבי שואל אם הוא הולך להיות פה בשבת, אז הוא רוצה שהוא יהיה פה בשבת. הוא אומר, כן, אז תישאר למאמר. בסדר. אז הוא לא הצליח אפילו להגיד את הצרות שלו. כן, כן, שמעתי, כמו שאומרים, שמעתי עליך. שמעתי, שמעתי, הוא לא בירך אותו כלום. משאיר אותו לשבת, איך אומרים? אשתו עם עובר מת בבטן, והוא משאיר אותו. ומיד אחרי שבת הוא נכנס, אז הוא מתחיל לספר, א', ב', ג', את המאמר אתה כבר יודע? את המאמר חזרת, אתה יודע אותו כמו שצריך, את הדברי תורה של שבת, אתה יודע? אז הוא אמר לו, עכשיו לא היה לו שום ברירה, אתה מבין, בן אדם שקוע בבעיות שלא חזק, והוא אומר לו, לך תחזור מאמר בעל פה. זה משהו הזוי, הזוי לגמרי. אבל הוא גמר את, הוא עשה את ההתקפיה הזאת, והוא חזר את המאמר, ואז הוא אמר לו, האישה תלד ולד בריא, המשפט יתבטל, וזה ככה, בחצי שנייה, אבל את המאמר אתה יודע. ברוך השם. הוא אומר, אתה לא הבנת, אלוקים בסך הכל רצה שתהיה קצת יותר מחובר אליו. אז הבאתי אותך לפה, אמרתי לך תישאר שבת, תחזור את המאמר. הלוואי שאנחנו נבין את המסר הזה, שכשבן אדם יש לו איזשהו משהו שלא הולך, זה אל תחשוב כמו גוי. גוי חושב, זה זה, זה זה, זה זה, זה בעיות חיצוניות. ואם זה יהודי שהוא יונק מהגויות, אז הוא מתחיל לאכול את עצמו. זה בגלל שאולי עשיתי, בגלל שדרכתי, הוא מתחיל לנסות להיזכר על מי הוא לא דרך, ואומר שהוא דרך עליו כדי לבקש עליו סליחה, כדי לבקש סליחה. התורה אומרת זה לאו דווקא. יכול להיות שזה רק תזכורת שרוצים להגיד לך, תתקרב קצת יותר, לא שעשית משהו לא טוב. לפעמים אתה צריך להתקרב. ברגע שתתקרב, הדברים יסתדרו מאליו וממילא, אין לך מה לדאוג. מכת דבר. המכה הזאת באה מכיוון שהם לקחו את בני ישראל ושמו אותם שהם רועי צאן במקום רחוק. הם הרחיקו את עם ישראל ממצרים כדי שהם לא יחזרו הביתה, כדי שלא יוולדו להם ילדים. תראו כמה הם היו איך אומרים, בטראומות מהילדים היהודיים. הם היו בפחדים. אז ולכן הקדוש ברוך הוא העמית את הבהמות שלהם. אין לכם בהמות, אתם לא יכולים לשלוח אותם לרעות צאן. אבל ליבי אומר לי שהוא העמית את הבהמות שלהם מפני שהמצרים היו מחוברים לבהמות שלהם, משום שהם יונקים משורש הבהמה. השורש הפנימי שלהם זה בהמה. בתימן היה מצד אחד המוסלמים שם, הם היו מכבדים את היהודים, הם היו קוראים אותם עם הספר. דרך אגב, הביטוי עם הספר זה ביטוי שהאיסלאמים נתנו לנו. העם הספר, הם אמרו את זה בהתחלה כגנאי, אתם רק בספרים אתם. עם הספר. אבל הם ידעו שהיהודים הם חכמים. הבעיה של המוסלמים זה שהם טענו שהיהודים הם חכמים בדת של המוסלמים יותר ממה שהמוסלמים מבינים. ותמיד הם היו מנסים להתקיל את היהודים בעניין הזה. היו מלכים, היה איזה מלך ערבי אחד שאמר פעם לאשתו, היא רצה לשתות ליד השרים. זה לא היה מכובד. אז הוא אמר לה שלא תשתה, אבל היא לא התאפקה. הוא אמר לה, אם תשתי לידם, להתכופף ככה למעיין ולשתות, לא היה כוס בדרך, אז את תהיי מוחרמת. מוחרמת, זהו. היא לא יכולה לחזור אליו יותר. זהו, זה היה באסלאם ככה. אז אחרי שהוא אמר לה מוחרמת, והיא לא יכולה לחזור, אז הוא בא לרב היהודי, ואמר לרב היהודי, איך אני מחזיר את אשתי? לא מבין. אתה עשית שטויות, זה הדת שלך, ואני צריך להסביר לך איך על פי הדת שלך אפשר להחזיר אותה. אז הרב לא ידע מה לעשות, אבל הוא פתח. הם היו אומרים, אתם יש לכם בדת שלכם, בתורה שלכם, הכל כתוב. גם האסלאם שם כתוב. ככה הם היו אומרים. גם חדבירו שאלת.
פתח את הגמרא והתחיל ללמוד, ושם בגמרא מסכת ברכות כתוב על אדם שבירך והמים עברו. אז עלה לו הרעיון, הוא אומר, רגע, המלך אמר, היא תהיה מוחרמת אם היא תשתה מהמים, אבל זה המים האלה. אבל בינתיים המעיין עבר, והשאיש התתה זה כבר ממים אחרים, אז הוא מצא להם את הפטנט איך להחזיר אותה חזרה, והמלך שמח והכל טוב. אז החבר'ה התימנים הלכו, הסוחרים התימנים הלכו, פוגשים אותם איזה כנופיה של ערבים צעירים שהם היו ממש ממש שונאים, היה להם שנאה בעיניים, והם אומרים, מי פה המורי? מי פה הגדול, החכם? כי התימנים היו הנבטנים, הם לא היה, הרב לא היה לובש איזה בגד מיוחד, אז לא יכלו לזהות אותו. מי זה המורי? אתה המורי? תגיד, כמה נביאים היה לאסלאם? אנחנו, אתם היהודים צריכים לדעת, אתם יודעים הכל, אתם בתורה שלכם הכל כתוב. עכשיו, המורי לא ידע מה לענות, איפה הוא יודע כמה נביאים היה להם? אצלהם יש הרבה, היה להם המון, כאילו, אז הוא שתק. אז היה שם איזה יהודי, אחד תמים, אמר, 61,000. הנוסלם אמר, וואו, איך עלית על זה, וואו, אתה צודק, וזה באמת היה, זה המספר. היה ממש מרוגש מזה, כל הכבוד, כי אמר להם, בראבו, והמשיכו הלאה. אחרי שהמוסלמים הלכו, שאלו את, את היהודי הפשוט הזה, תגיד, איך עלית על זה, אם היית אומר, לא יודע, 50,000, מספר עגול, 61. למה 61? הוא אומר, לא, זה כתוב בפרשת מטות, והחמורים 61,000. אמרתי, אלה חמורים, בני חמורים, מה יכול להיות? לא יכול להיות משהו אחר. אני חוזר חזרה למצרים, אני אומר, כן, קודם כל הכל כתוב בתורה, כן, אבל לפעמים אתה צריך להיות תמים מאוד כדי לזהות מה שכתוב שם. למה? מכיוון שלפעמים החוכמה מסתירה את היכולת של האדם לראות את הדברים נכון, ואני חוזר חזרה לרבי המערש. פעם בא אליו איזה חסיד שהיה לו טקל עם הפריץ המקומי. הפריץ היה מתקיל אותו וטוען עליו טענות, והוא כן חייב לי ולא חייב לי, והוא ניסה להעלים, והוא לא יודע איך לצאת מהפריץ הזה. אז הוא אומר לו, אל תדאג, הפריץ לא הוא ישכח את זה ועל זה הוא לא יעלה. אומר, כן, אבל מה יהיה אם הוא ישאל אותי איפה הכסף הזה ואיפה השנה הזאת ואיפה החודש הזה? אז אומר לו רבי מערש, אתה יהודי שיודע קרוא וכתוב, ואתה מתפלל, ואתה לומד גמרא ומשנה וחסידות, יש לך שכל, זה טמבל זה, אתה חושב שהוא ישאל את השאלות שעולות לך בראש? אתה עושה אותו, אתה מעצים אותו, אתה מגדיל אותו, יותר מהגובה שלו באמת. חברים, זה באמת נכון, הרבה פעמים לקליפה, מי שנותן לה את הכוח זה אנחנו. ואני אומר את זה בלי לתת גול עצמי. מי גידל את החמאס? מי עשה אותו? אנחנו. אנחנו נותנים לו לגיטימציה בעולם, אנחנו נותנים לו את היחס. זה קליפה ואין לה כוח אמיתי. הכוח האמיתי זה כאשר אתה מתחשב בה, אתה מחזיק ממנה, אתה נותן איזשהו... היה אחד שעבר טסט אחרי טסט אחרי טסט אחרי טסט ונכשל. אז אני הכרתי אחד ש-150 טסטים ונכשל, אבל בסוף הוא עבר. אתה מפחד על הכביש עכשיו, נכון? בקיצור, אמיתי לגמרי. 150. בקיצור, אותו אחד, אני מספר, לא הלך לו במבחנים האלה, והוא אמר לרבי, אני לא הולך לי. אז רבי אמר לו משהו שאני חושב שמבחינה, איך זה, כמו שאומרים, פסיכולוגיה יהודית. הרבי אמר לו שזה בגלל שאתה מאוד מפחד מהמבחן, אתה מחשיב אותו, אתה נרגש ממנו, אתה ברגע שקצת תשחרר, תפסיק להחשיב אותו, הוא לא ינצח אותך, אתה תנצח אותו. וכן, ככה זה בכל דבר, פחד זה קליפה. כשהאדם מפחד, אז הפחד שלו מכניס אותו לאיזה שהם מקומות לא טובים, מחוזות לא טובים, ואנחנו צריכים את זה להשתחרר. אנחנו צריכים להאמין שבסייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא ייתן שכל אלה שצריכים לתת שכל, אבל תדעו לכם שזה מתחיל אצלנו. אם אנחנו
יודעים לעשות את השליחות שלנו, פה בבית הכנסת, בבית, בעבודה, נכון, בתפילה, בתורה, אז הם אלה שמקבלים את ההחלטות, יהיה להם את השכל לקבל את ההחלטה הנכונה. אבל אם אנחנו מפספסים את התפילה, מזגזגים בזה, מזגזגים בכוונה וזה, אז אתה בקדושה ככה, אז הם במה שהם צריכים לעשות זה גם כן, כי אנחנו כולנו עם אחד, כולנו ערבים זה בזה. מכת שכין. מכת שכין באה למצרים מכיוון שהחרטומים, קודם כל זה מכה שהם גם כן לא יתרפו ממנה עד יום מותם. ככה מדרש, בכמה מקומות זה מופיע במדרש. דבר שני, זה נבע, כמו שאמרתי קודם, כי המצרים לא נתנו להם להתרחץ, וכתוצאה מזה נעשה להם פצעים בגוף, והם היו כאלה אכזריים שהם אמרו להם, אתם יודעים, כשתתרחצו כבר, מים רותחים ואחר כך קרים, מים רותחים יצרו להם שלפוחיות, פיצוצים של, של מים מהאור ש, שספג את זה, אז הקדוש ברוך הוא אמר, אתם מתנהגים איתם ככה, יבוא לכם גם כן צער כזה באור ועד סוף החיים. מכת ברד, הברד זה במעם לועז, לא מצאתי את זה במקומות אחרים, אבל הוא כל דבר מביא מהמקור. הוא אומר שהברד היה בגודל אבטיח. זה באמת מפחיד, שאתה מדבר על חתיכה כזאת. אני חושב גם וגם. כן, גם אבטיח עם הקטנים האלה, זה גם, זה אבן בראש, זה מפחיד. אז משה התפלל שהמכה תיפסק, הברד נשאר תלוי 41 שנה, מה שנשאר באוויר, והוא ירד כשיהושע עשה את המלחמה בכניסה לארץ, אז הוא ירד וגמר את ההמשך שלו. הרעמים היו תלויים באוויר במשך 500 שנה, כך כתוב במדרש, עד לתקופת יהורם, ואז הם השתחררו, אלה שלא ירדו עד למטה. המכה הזאת הגיעה למצרים מכיוון שהם שמו את בני ישראל שהם יהיו הגננים שלהם, הם יטעו להם גינות, יטעו להם עצים, והבא הברד שבר את הכל, אז הם כבר היו, הגננים השתחררו לעבודה כי נגמר הכל. בנוסף לזה, כיוון שפרעו לא רצה לשמוע בקולו של הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לא שומע בקולי, תצטרך לשמוע בקול הרעמים והברקים ולהשתחרר מהם. אז קודם כל אני רוצה לומר משהו מאוד חשוב, כשבן אדם שומע, מסכים, בטל לרצון השם, אז הקדוש ברוך הוא מתקרב אליו. כל אדם שרק מראה נכונות לשמוע לקול השם, הקדוש ברוך הוא פותח לו ועושה לו ניסים. המשפיע החסידי רבי מנדל פוטרפס, כשהיה במאסר בסיביר הרבה שנים, אז היה מצב שלא היה, הוא שמר על עצמו לא לאכול אוכל טריפות, והיה מצב שהוא היה רעב ולא היה אוכל ולא היה אוכל ולא היה אוכל ולא היה אוכל ולא היה אוכל, עד שהוא הרגיש כפשוטו שהוא הולך להחזיר את נשמתו לבוראה, הנשמה הולכת לפרוח ממנו, הוא לא מחזיק מעמד. אז היה שם דגים שהיו נותנים להם לאכול, והדגים האלה היו דגים כשרים. הוא יכיר שיש להם סנפיר, הקסקסת. אבל הם היו בתוך שמן, והוא לא ידע אם השמן הזה לא ירבבו גם כן משהו לא כשר, ולכן הוא לא רצה לאכול מהדגים האלה, אבל אז התחילה אצלו, תוך כדי שהוא ממש מרגיש כל רגע שהוא הולך להתעלף מרעב, התעוררה לו שאלה מעניינת. מצד אחד, הרי בפיקוח נפש מותר לך לאכול אוכל לא כשר, זה לא משלושת העבירות שכתוב עליהם יהרג ואל יעבור, אז אתה צריך לאכול. מצד שני, הוא זכר את הסיפור של אדמור הזקן, שכשלא נתנו לו במאסר אוכל כשר, אז השר נכנס ושאל אותו, האם זה מותר לך לא לאכול את האוכל הלא כשר שנותנים לך? זה פיקוח נפש. אז אדמור הזקן אמר שהוא מוכן למות ולא לא לאכול את האוכל הלא כשר. אז הוא אמר, אולי אני, כשאני רוצה להיות מחובר לאדמור הזקן, צריך ללכת בדרך הזאת, שמוכן למות ולא לאכול אוכל לא כשר. ואז הוא התחיל לחשוב מחשבות חסידיות, אבל אולי אם אני מנסה להידמות לאדמור הזקן, אז אני סתם שקרן. אני סתם חיצון בחסידים, אצל החסידים, אדם שהוא חיצון זה הגנאי הכי גדול שיכול להיות, אני חיצון.
ואז הוא התיישב בדעתו שמוטב לי להשתמש בכוח של החיצוניות שלי לעניין זה. ואז הוא פתאום נזכר שכשהוא היה ילד קטן, הוא היה ילד יתום, ואמא שלו הכניסה אותו אל הרבי הרשב לקבל ברכה, והרבי הרשב שם עליו את הידיים וברך אותו באריכות ימים. הוא אמר, בטוח שברכה של הרבי הרשב לאריכות ימים, אין כוונתה אריכות ימים מדגים לא כשרים, משומן של דגים לא כשר. לא יכול להיות שזה מזה יבוא אריכות ימים, לא לזה הוא התכוון. ואז הוא קיבל כוח להמשיך הלאה עד שהגיע לו אוכל, והוא יצא כמו שאומרים לחירות. המסר הוא מאוד פשוט, שכשבן אדם מוסר את הלב שלו ואת הנפש שלו לקדוש ברוך הוא עד הסוף, אומר, אני לא מתגאל במאכלות קשרות, מאכלות לא קשרות, אני לא עושה מה שרצון השם לא, אז הקדוש ברוך הוא פותח לו את השערים בצורה יוצאת מן הכלל. אותו דבר זה היה גם בשואה, היה אדמור חסידי אחד, אדמור מקלויזנבורג, כשהוא היה בשואה, הגיע למצב שגם 11 ילדים שלו הרגו, ואת אשתו הרגו, ואת הקהילה שלו הרגו, והוא כולו, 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 כולו שבור ורצוץ, ואין לו גם אוכל כשר. הוא היה מאוד מאוד שבור. והוא אמר, ריבונו של עולם, אני רוצה שתראה לי, הוא קיבל על עצמו לאכול רק כשר, ריבונו של עולם, אני רוצה שתראה לי שזה חשוב לך שאני אקפיד על אוכל כשר. באותו רגע שהוא סיים את התפילה הזאת, אמרו לו, מישהו מחכה לך בחוץ. ואדם אומר לו, אתה זה וזה, כן? מגיש לו חלה שלמה, משהו לא שפוי, זה היה שבת. מגיש לו חלה שלמה וצמצנת ענקית של ריבה, וכשר, והוא נותן לו את זה, והוא אומר לו, זה בשבילך. אומר, כשאני ראיתי את זה, ראיתי שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני את זה, ואוהב את המסירות הזאת, והולך על זה עד הסוף. וצדיק נוסף, שמספר על עצמו שהוא היה אדם רגיל לחלוטין, והוא הפך להיות בעל מופת גדול, זה צדיק ברחובות, רבי דוד משה מקרצ'נף, זה היה האדמו"ר הראשון של קרצ'נף ברחובות, הוא נפטר עוד בשנות ה-60, הוא נפטר, הוא היה בעל מופת, היו אומרים שהמכוניות, מהבית שלו, בסוף רחוב ההגנה הוא היה גר, המכוניות היו מחכות מתחילת הרחוב עד סוף הרחוב, היו מחכים לו לתור לברכות שלו, והוא על עצמו מספר שאת כל הדרגות הרוחניות שלו הוא קיבל באושוויץ, מכיוון שהוא קיבל על עצמו לשמור את השבת, לשמור את הכשרות, והוא עמד בזה, הוא אומר, ופתאום, אחרי שהוא עמד בזה, הוא קיבל, כמו שאומרים, נפתחו לו המראות אלוקים, וככה זה כל בן אדם, כשבן אדם מחליט שהוא לוקח על עצמו איזשהו עניין קדוש של תורה, של מצוות, איזשהו עניין, והוא הולך עליו עד הסוף, איך אומרים, שמיים וארץ, יום, קור, חום, לא מעניין אותו, הוא הולך עד הסוף, הקדוש ברוך הוא פותח לו שערים, פותח לו סייעתא דשמיא ברמות שהוא לא יכל לתאר ושהוא לא יכל לשער, ואנחנו צריכים לקחת את זה לתשומת ליבנו. מכת הרבה. במכת הרבה, בנוסף לזה שהרבה אכל את הגידולים, הוא גם כן גרם להם עיוורון, עיוורון בעיניים, עיוור את עיניהם של המצרים. המכה הזאת הייתה מיוחדת שבשבת הרבה לא הונח בשבת, נח בשבת, אז הראה את האלוקות הזאת, והיא באה כעונש על חוסר הכרת הטוב שהיה למצרים, שהרי יוסף הצדיק דאג שיהיה להם פרנסה, שיהיה להם מה לאכול בשנות הרעב, והם עושים ככה לעם היהודי, הם מציקים ככה לעם היהודי, לא נותנים להם לאכול, לא נותנים להם לשתות, אז הקדוש ברוך הוא אמר, מידה כנגד מידה שלא יהיה להם. מה אנחנו יכולים ללמוד מהנושא הזה לעבודה בנפש האדם שלנו? היה אחד החסידים בזמנו של הרבי הרשם, קראו אותו הרבי יחזקאל פייגין, חדשה פייגין, ככה היו מכנים אותו, וחדשה פייגין היה משכיל גדול בחסידות, עמקן גדול, והוא היה עובד בישיבה ועונה לבחורים תשובות תקופה מסוימת, וכשהבחורים היו מגיעים אליו לשאול שאלה בחסידות, הוא לא היה עונה להם תשובה ככה מהר ושולח אותם. קודם כל הוא היה משאה אותם מתחילת הסדר עד סופו, כבר היה מדבר איתם. דבר שני, הוא לא היה עונה להם תשובה. הוא היה מנסה להבין למה הייתה לך השאלה. הוא הולך לשורש של הדברים. מוריי ורבותיי, חוסר הכרת הטוב של בן אדם, זה מכיוון שהראייה שלו היא ראייה לא נכונה. ראייה של חוסר עמקות, ראייה של חוסר פנימיות.
זה ראייה כזאת שכשאתה רוצה לתקן אותם, אתה לא עונה לבן אדם תשובה, אלא אתה מנסה להבין איתו למה הייתה לך השאלה, איפה אתה נמצא בכלל במקור, בשורש. רב חצ'ה פייגין היה תמיד מסביר לתלמידים שלו שבן אדם צריך לומר בשבילי נברא העולם. מה פירוש בשבילי נברא העולם? תחשוב שרק אתה קיים בעולם, אתה לוקח 10 אגורות ושם בצדקה, מישהו אחר רואה שאתה שם, גם הוא שם, אפילו מישהו אחר כך רואה את הקופה מלאה ומתרגש מזה ועושה גם כן מצווה, אתה לא מבין כמה אנשים כתוצאה ממך ממשיכים הלאה לקיים את המצוות ביתר שאת, ביתר עוז, בגלל המעשה שלך. אתה צריך פשוט לחשוב שהכל, הכל, הכל תלוי בך. ברגע שאתה תחשוב שהכל תלוי בך, אתה רץ קדימה. היה פה בארץ ישראל חבורה של צדיקים נסתרים. זה היה באזור של דרום תל אביב. זו הייתה קבוצה של צדיקים שהיו מחזיקים את העולם, לומדים קבלה ביחד, עושים תפילות ביחד, ייחודים ביחד. אחד מהצדיקים המיוחדים האלה, קראו אותו הסנדלר. השם שלו המלא היה רבי משה יעקב רוביקוב. הוא הסנדלר, אמרו עליו גדולי ישראל דבר מאוד מעניין. אמרו עליו, מאיפה כל צדיק שואב את הגדולה שלו מאיזושהי ספירה, מאיזשהו עניין. אמרו עליו שהוא היה תלמיד חכם, אבל לא התלמיד חכם הכי גדול. אמרו עליו שהוא היה אדם עם לב מאוד טוב, אבל היו אנשים עם לבבות יותר טובים ממנו. אמרו עליו שהוא בעל מופת, אבל אמרו גם כן שיש בעלי מופת גדולים ממנו. אז מאיפה הוא שאב את הכוח שלו? מה הוא היה מיוחד? במילה אחת, הוא היה אדם השלם. מה זה פירוש אדם שלם? הוא עשה כל מה שהוא יכול לפי הכישרונות שלו. מתי האדם נפתח לו, כמו שאומרים? נפתח לו שורשים, כוחות, גילויי אלוקות גדולים. כשהוא עושה... לא ביקשו ממך להיות הבעל שם טוב, לא ביקשו ממך להיות רבי זושה מהניפולי, לא ביקשו ממך להיות הרבי, ביקשו ממך להיות מה שאתה לפי הכוחות שלך. אבל לפי הכוחות שלך, תעשה כל מה שאתה יכול. בשבילי נברא העולם. אני ממצא את היכולות שלי באופן של 100%, בדרגה הכי, הכי גבוהה שאני יכול לעשות. מכת חושך. במכת חושך, שלושת הימים האחרונים של המכה, מתו הרוב הגמור של עם ישראל. אחד מחמישה רק יצא, והחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, אלה שלא רצו לצאת ממצרים, הרשעים, הם מתו בימים האלו, ובני ישראל עשו הודעה מיוחדת לקדוש ברוך הוא, שהמצרים לא ראו איך היהודים מתים, ואז הערך של היהודים היה יורד. ועוד דבר, שמכת החושך בשבת גם כן פסקה. בשבת לא היה מכת חושך, זה היה גם כן משהו מיוחד, והסיבה למכה הייתה מפני שהמצרים העבידו את עם ישראל גם ביום וגם בלילה, שמו אותם בכלא ודאגו שהכלא יהיה חשוך, שלא יהיה להם אור, אז מכה מידה כנגד מידה. נקודה נוספת זה בכלל שהמצרים היו עובדי עבודה זרה לשמש, אז הקדוש ברוך הוא יחשיך להם את השמש, והם גרמו לעם ישראל לעשות את המעשים שלהם בחושך, להחביא את בניהם בחושך, לילדי ישראל להיבלה בתוך האדמה, כמו שכתוב. אז מכיוון שהם דרשו, הם פעלו על עם ישראל את החשיכה, אז אמר הקדוש ברוך הוא, לכם יהיה בחינה של חשיכה. אני רוצה לומר מילה אחת, מה זה רשעים? אמרו שהרשעים של עם ישראל מתו בשלושת הימים האחרונים של מכת חושך. אז דוד המלך אומר בספר התהילים, רבים מכאובים לרשע. גדולי החסידות פירשו ככה, רבים מכאובים לרשע. רשע לא מסוגל לראות הרבה אנשים שטוב להם, הרבה אנשים שהולך להם, הרבה אנשים שמצליחים, לא טוב לו. כשהוא רואה רבים מכאובים לרשע, זה כבר עושה לו רע. אם אתה רוצה להיות צדיק, אתה צריך להבין שצריכה להיות לך איזושהי עין טובה, עין רחבה, עין שנותנת, עין שלא אכפת לה שמישהו אחר מקבל, שאתה לא טורף הכל לעצמך. הגמרא אומרת במסכת חולין בדף סמכי, שאחד הסימנים להכיר את העוף הכשר והעוף הטמא, שהעוף הטמא הוא
תופס את האוכל שלו מהאוויר, מהאוויר, ואילו העוף הכשר מהרצפה. זאת אומרת, כולנו באנו לעולם וכולנו צריכים לאכול, אבל הרשע, העוף התמה, רוצה לאכול את הכל עוד שזה באוויר, ואילו אחד אחר, תן לו לנוח, אחרי שהוא ינוח אני אקח אותו, אני אוכל אותו. אדם, רואים בשטח שהאנשים העשירים, שיש להם הרבה כסף, הם לאו דווקא האנשים החכמים בעולם. לא לחכמים לחם, אומר שלמה המלך. למה? מה הסיבה? מפני שהאנשים החכמים, הם סומכים על החוכמה שלהם, הם חושבים, אני חכם, אני קומבינטור, אני יודע, אני מבין. אז לכן לא הולך להם. האנשים הטיפשים, הם מלכתחילה יודעים, אני כלומניק, אני לא מבין. אתה כלומניק, אז אפשר כבר לפתוח לך את המזל. אני אעביר דרכך, כמו שאומרים, את העשייתה. אבל האדם שמרגיש את עצמו שהוא חכם גדול, הקדוש ברוך הוא אותו לא יכול לסבול. רק אדם שיש לו ענווה, הקדוש ברוך הוא סובל. ומילה אחרונה, מכת בכורות. קודם מכת בכורות, פרעה אמר, אני מוכן למות ואני לא אשלח את עם ישראל. ככה המדרש אומר. אלקוד שימוני אומר, אני מוכן למות ואני לא אוציא את עם ישראל לחירות. הבכורות שמעו את זה, הם אמרו, וואו, הוא מוכן למות ולא לשחרר, אפילו שתהיה מכת בכורות, לא אכפת לו? אז הם יצאו למלחמם, וזה גרם שמתו 60 ריבו מצרים עד חצות לילה שהתחילה מכת בכורות. הם מתו, סכסכתי מצרים ומצרים, למכה מצרים לבחוריהם, על זה שהוא אמר שהוא מוכן למות על זה. המכה הזאת באה מכיוון שהם גמרו לבני ישראל שהילדים שלהם ימותו, אז הקדוש ברוך הוא העמית אותם. מוריי ורבותיי, אנחנו אוחזים עם קליפה קשה ביותר. הקליפה הקשה שלא אכפת לה למות. ידוע שבן אדם שאין לו מה להפסיד, זה הבן אדם הכי מסוכן בעולם. אדם שאומר, לא אכפת לי למות אפילו, לא אכפת לי. אני הולך על האמונה שלי עד הסוף, זה בן אדם מסוכן ביותר, זה אויב מסוכן. ואנחנו צריכים להגדיל ראש רוחני, גם רוחני, מול האויב הזה. והתנועה הזאת שהבן אדם לא מוכן למות, ואני אסביר למה אני מתכוון. היו פעם זוג הורים שהיה להם ילד מאוד חולה, והילד ממש לא מצאו לו מזור למחלה והוא על ערש דווי, אז הם הלכו לרבי שלהם. אמר להם הרבי שלהם, תדעו לכם, אני מגלה לכם עכשיו סוד מכבשונו של עולם, איך יכול להיות שמלאך המוות ייקח נשמה של אדם, והרי שלושה שותפים באדם, אביו ואימו והקדוש ברוך הוא. אז מילא הקדוש ברוך הוא שלח את מלאך המוות, אבל אבא והאימא הם נתנו רשות לקחת את פרי בטנם, הם נתנו רשות. איך יכול להיות ששותף אחד יעשה דבר ללא אישור של השותפים האחרים? זה לא תקין, זה לא שותפות אמיתית, לא יכול להיות דבר כזה. אז הוא הקשב, הוא ענה, אומר, פה נכנסים הרופאים לתפקיד. התפקיד הם שלוחיו, שלוחיו שיכול להיות של מלאך החיים, אבל גם של שלוחיו מלאך המוות במסיבות מסוימות. והם, הרופאים, באים להורים והם אומרים להם, המחלה קשה, אין סיכוי. הם מצליחים לייאש את ההורים, וברגע שהם מצליחים לייאש אותם בלב, הם כבר אומרים, אין סיכוי. ברגע שהם אומרים, אין סיכוי, מלאך המוות רואה את זה כהסכמה, ואז יש לו הסכמה משלושת השותפים, ואז הוא לוקח את הנשמה. אמר הצדיק לאותם הורים, אני מגלה לכם את זה כדי שאתם לא תסכים, כדי שאתם לא תאמינו למה שאומרים הרופאים. אז ברגע שתצליחו להתגבר ותאמינו שבאמת הקדוש ברוך הוא כל יכול, ובאמת זה לא מוכרח שהילד ימות, הוא לא ימות.
והחסידים היו אומרים את זה במשך כל השנים, שברגע שאכפת לך מאוד שבן אדם יחיה, הוא יחיה. תראו על עצמכם, נתקלתם, עברתם ברחוב, ראיתם איזושהי לוויה, אתם שואלים מי מת? אומרים לכם, איזה פה מישהו זה? בן כמה הוא היה? 105. איך אומרים? בסדר. איך אומרים? בסדר. איך אומרים? אמרנו, התחלנו את ההתוועדות, כולנו שופטים. אז נתתם אישור, בגץ הפרטי שלכם נתן אישור, נו, ב-105 באמת מגיע לו למות. אבל מה עם זה שהאדם הראשון היה צריך לחיות לנצח, רק נגזר עליו מוות בגלל חטא עץ הדעת, ואנחנו כל כך הרבה שנים מתקנים את חטא עץ הדעת, אז אולי גמרנו, אולי מספיק. אם היה בן אדם בא ואומר, לא, אני באמת חושב שלא צריך למות, והיה מאמין בזה באמת, ולא היה בלב שלו נופל באמונתו, אז הוא לא היה מת. אבל זה צריך להיות אמיתי, זה לא סיסמאות, זה לא מילים. וזה בדיוק המסר של האמונה מול אלה שמוכנים למות על האמונה שלהם. אנחנו מוכנים לחיות ולהאמין שלא מתים על האמונה שלנו, וזה עומד קונטרה, זה עומד בחינה אחת מול השני. וכאשר בן אדם באמת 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 מאמין והוא לא משלה את עצמו, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא. וכמו הסיפור המפורסם מהבעל שם טוב, שהם הלכו עם התלמידים והם היו מאוד מאוד צמאים, ופתאום יש איזשהו גוי שהולך עם כד של מים והוא נותן להם לשתות. שואל אותו הבעל שם טוב, מה אתה מסתובב פה? אומר, אני מחפש את הסוסים שלי שהלכו לאיבוד כבר 3 ימים. אמר להם הבעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא דאג לכם עוד לפני שאתם הייתם צמאים שאותו אחד יסתובב עם הכד של המים. אז היה צדיק שאמר לתלמידים שלו, הם הגיעו למעיין והיה קשה לשתות למטה, היו צריכים כוס, אבל לא היה כוס. אמר, סיפר את הסיפור הזה והבעל שם טוב, אמר, אם אתם מאמינים באמת, אז יהיה פה כוס. ותוך רגע הגיע איזשהו גוי עם כוס ביד. שאלו אותו, תגיד, אתה נורמלי? מה, אתה מסתובב ב-2 בלילה עם כוס ביד, נפל לך השכל, מה חסר לך? אז הוא אומר, האמת, אני אף פעם לא מסתובב בשעות האלה, אבל פתאום לא יודע למה, איזה חלמתי, איזה חלום, הייתי בדיוק, שתיתי בדרך, סיפורים, והוא פה. ברגע שבן אדם מאמין, אז הוא פותח את הצוהר, סייעתא דשמיא, ואז המזל מתחיל להאיר. ואז הבחינות, כל הבחינות מתחילות וכל העבודה שלנו בין גאולת פורים לגאולת פסח זה לחזק את האמונה ביתר שאת, ביתר עוז. אז שהקדוש ברוך הוא יעזור שאנחנו נאמין לא מהשפה ולחוץ, אלא נאמין באמת. ושהקדוש ברוך הוא ייקח את האמונה שלנו כעולה וכקורבן, ושלא ייתן לאלה שאין להם בחירה חופשית להזיק חס וחלילה לאף שערה של אף יהודי, ושבעזרת השם אנחנו נוכל לחגוג את חג הפסח מתוך שמחה וטוב לבב. ולא רק אנחנו, אלא יהודים שגם מהבית שלהם נותקו, ואולי באמת שכולנו נתנתק עם ענה נשמיה לבית המקדש השבועים. בעזרת השם כל השבועים וכל החטופים בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותם ותקף ומיד מתוך בריאות איתנה, ושכל החולים שנמצאים בבית רפואה שיהיה להם את הרפואה השלמה, ושהחיילים תהיה להם סייעתא דשמיא. אני אומר סייעתא דשמיא גדולה גדולה. ואחרונים חביבים, שאנחנו נעשה מה שאנחנו צריכים לעשות, שזה לא פחות משמעותי, משום שכל ישראל ערבים זה בזה. יש ערוב דקדושה, ערוב דקדושה, כל פעולה שאנחנו עושים משפיעה על כולם. ואז בסייעתא דשמיא אנחנו לא מבינים, אבל אנחנו נוכל להגיד אותך השם כי ענפת בנו, והרחמים הגלויים סוף סוף יתעוררו וייראו לנגד עינינו, כמו שהרב אומר, למטה מעשרה טפחים. אמן.